קחי את החופש שביקשתי לעצמי. את הכנפיים לציפור שבנפשי. תקרתך שמיים לרגליך אדמה. את תטבלי גופך במים כשיבש לך בנשמה. שבאה לקראתך, תראי איך היא עוברת ומשנה ליחתך. וכשאת אוהבת אהי נאמנה שביקשתי לעצמי. את הכנפיים לציפור שבנפשי. ואם את הולכת לא תהיה זו עזיבה, כל העולם הוא בית לציפור במאה ופר.
כוח לשירים. אני אשמח קצת לקבל שירה פה, כי אני לא כך שומעת את עצמי טוב. בעצם העניין, אני אספר קצת מה שאני אוהבת, מה שמעניין אותי ללמד. בעצם לכתוב, אפשר מבחינה טכנית ללמוד כל מיני מהלכים, הרמונים, מלודים, וזה לא העניין, כי כולנו יודעים שאפשר להיות מוזיקאי באמת מבחינה טכנית שיודע את העבודה, אבל לכתוב שיר זה באמת, באמת עניין של השראה, מה שנקרא סייעתא דשמיא. אבל מה שכן אפשר ללמוד זה להכין את הכלי לרגע שעת רצון הזאת תבוא. וזה בעצם מה שאני מנסה ללמוד וללמד. והלימוד הוא הרבה דרך קשב, גם קשב לעצמנו וקשב ללומדות. וגם לקבל השראה גשמית רוחנית משירים ומסיפורים, סיפורי צדיקים, שהם בהחלט נקודות מעניינות שלוקחות כל אחת לאיזושהי נקודה שממנה אפשר לצאת, וגם שירים שכתבו, אני אוהבת להתעסק עם משוררי תור הזהב, שיש שם חיבורים מאוד מעניינים מהכללי לפרטי, ובאמת לכל אחת יש את הניגון שלה, והעניין הוא איך מתוך כל הקולות שיש מסביב לפתוח את הקשב הפנימי פנימה ולמצוא את הניגון שלי. זוכר את הניגון שלך, אותו אני מבקשת. מי שישיר את הניגון שלך במיתר או בקשת, את נפשי אני אתן לו שיעלה אותה ברשת, יצרף תו אל תו בניגון הנכתב, את נפשי אני אתן לו שיעלה אותה ברשת, יצרף את כולה בניגון הנפלא. לא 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 לא, עוד היית יכולה לנגן פה. לניגון שלך, רק אותו אני מבקשת. מי שישיר את הניגון שלך במיתר או בקשת, את נפשי אני אתן לו שיעלה אותה ברשת, וימתיק את המר בניגון היקר, את נפשי אני אתן לו את כל מיתריה, יסדר מחדש בניגון המקודש. לא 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 יצרף תו אל תו בניגון הנכתב,
את נפשי אני אתן לו, את כל מיתריה מחווה חוון מחדש בניגון. לה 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 לה, את הניגון שלך, רק אותו אני מבקשת. מי שישיר את הניגון שלך במיתר או בקשת, את נפשי אני אתן לו, את כל מילותיה יסדר מחדש בניגון המקודש. את נפשי אני אתן לו, אם ינגן את ניגונך אז אהיה שמחה להשיב אותו לך, אז אהיה שמחה להשיב אותו לך. טבלבלבל להשיב אותו לך. אתה חנותך בבין שדי, ולמה מחרת אני צמיתות למעבידי? הלא אז בארץ לא זרוע רדפתיך, בשעיר והר פרה וסיני וסנרדי. הלא אז בארץ לא זרוע רדפתיך, בשעיר והר פרן וסיני וסנרדי. והיה רצון חבי, ואיך תחלוק עתה כבודי לבלעדי?
אישה אי סעיר הדופה עדי כדה בחונה בחור יוון מעונה בעול מדי דחויה אלי סעיר הדופה עדי כדה בחונה בחור יוון מעונה בעול מדי ידידי השכחת חנותך בבין שדי ולמה מחרתני צמיתות למעבידי בשיר הזה רבי יהודה הלוי כותב היש בלתך גואל ובלתי אסיר תקווה ואני כך הלכתי עם המילים האלה הרבה ימים ושאלתי את עצמי למה הוא מתכוון כשהוא אומר אסיר תקווה ואז השם העיר בליבי יום אחד שיש בן אדם שהוא אסור בייאוש הידיים שלו כבדות הרגליים שלו כבדות הוא מתעצל הוא לא יודע למה ואיך אבל יש אדם שכבר אלפי שנים יהודי אחד אלפי שנים שאין לו חופש אין לו חופש להתייאש והסורגים הסורגים עליו הסוגרים עליו הם הייאוש עצמו ובגלל זה אין לו חופש להתייאש. היש בלתך גואל ובלתי אסיר תקווה תנה עוזך לי כי לך כי לך אתנה דודה שהוא שיר, אני אסיים באמת כי זה ארך יותר מדי, אז אני מקצרת. ולשיר הזה אני רוצה, זה שיר מיוחד מתוך אלבום שאני בעזרת השם עומדת לסיים אותו, אלבום של שירים בתוניסאית, וזה שירים, שירים יהודיים תוניסאים, מאוד מעניינים. והשיר הזה הוא שיר שמדבר על השבת, הוא נקרא ברוך הבא בשבת. ואני הזמנתי את הבנות של האולפנה של בת גלים. הם היו אצלי באולפן ובואו אני מזמינה אתכן. ברוך
לך אבא בשבת ולשולחן עליל חבשת ישקן שבעש מאות עליק נסבח ועליק נבט עליק נסבח ועליק נבט עליק נסבח ועליק נבט עליק נרמית קלי יקונו מענה סחת נועננה עליק נסבח ועליק נבט עליק נסבח ועליק נבט עליק נרמית קלי תודה רבה.